שלום, תראו מה יצא, 6:45, מוס אגוזי. אז יש לנו גלילי ופל במילוי מוס אגוזי לוז עשיר ובציפוי שוקולד חלב מעולה. יצאו הטעמים, אבל קניתי בינתיים רק את המוס אגוזי. ותראו איך זה נראה. אני אוהבת שעושים את ה... אז בואו נראה. מי שרוצה לקרוא. טוב, נפתח, אפשר לפתוח מכאן, כן, כן, כאן, רגע מגניב, 6:45 מוס, יפה, אהבתי. איזה ריח של אגוזים. טוב, אז הנה המוס אגוזי לוז שלנו, וניתם אותו. טוב, טעמתי. אז יש לנו כאן ציפוי של שוקולד חלב, בפנים יש לנו פה ופל ומוס אגוזי לוז. תראו, יש מלא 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 מוס, ממש מרגישים את האגוזי לוז. ויש לנו פה את הוואפל של 6:45, שכולם נראה לי מכירים או צריכים להכיר, ממש ממש טעים, וציפוי שוקולד, דק, טעים וקרנצ'י הוואפל. סך הכל האמת טעים, מרגישים ממש את האגוזי לוז, גם יש ריח כזה של אגוזים, כן, וואו, ריח ממש טוב של אגוזי לוז, סך הכל טעים, ומה שאהבתי שאפשר ככה פשוט לשים את זה על השולחן, ולתת לכולם לטעום. זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!